תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, דרשה מאוד מאוד חשובה היום, דרשה שבוא נגיד שאני אקדים ואומר שזו דרשה שמי שיקשיב לה, ישמע אותה, ואחרי הכל גם יישם אותה, זו הדרשה שהכי תטיב איתו בחיים. כי תדעו לכם דבר אחד, ברוך תהיה צדיק, יעבדוך עמים הכי יקר. תדעו לכם דבר אחד, עם ישראל נמצא בשפל של השפל. אנחנו נמצאים בקושיים, בצרות, בניסיונות הכי גדולים. אני אומר לכם את זה, אני אתן לכם רק קצת הקדמה למה שעברתי היום. היום הייתי בכמה מקומות שלא תדעו, שלא תדעו. ואם לא אמונה, אני לא יודע איך אנשים מחזיקים מעמד. ובלי האמונה, בגלל זה הגענו לאן שהגענו. בחור התאבד בגיל 24, משבר. אחר כך נסעתי, הייתי באשקלון. שבוע שעבר דרשתי הכנה לחנוכה, ישב מולי אדם, מה זה בחור? בן 50 ומשהו, צעיר, בחור מתוק, נהנה מהשיעור. יומיים אחרי השיעור שלי, קיבל דום לב. היום הייתי בשבעה שלו, הסעודה, יצחק מרלשבילי. החם שלו נפטר. אחרי זה אני מגיע, עכשיו הייתי בית שמש לפניכם. סיפרו לי שילד, בן 20, בשכונה שלהם, נכנס למשבר, תלה את עצמו. אני אומר, בואי נע, כמה דברים אנחנו עוברים יום יום, כמה ניסיונות, כמה פרידות, כמה התפרקויות, כמה נפילות, כמה קושיים, כמה צרות. כמו שהגמרא אומרת בסנהדרין, דור של צרות אנחנו, צרה זו נכנסת, עוד לא יוצאת, כבר חדשה באה. כל הבשורות, היום שאתה שומע בחדשות, זה רק בשורות רעות. כל החדשות, רק חדשות רעות. וגם היום אנחנו פה, שכל השיעור הזה הוא לרפואה של האבא של סן היקר, דוד בן מזל, שהקדוש ברוך הוא, ברוך השם הקים אותו, ברוך השם העיר אותו, וגם הקים אותו מיטת חוליו בזכות הבן הזה, הסן המתוק הזה, שכל פעם שהוא ראה אותי, הוא חבק אותי, אוהב אותי, נותן לי הערת פנים גדולה, תומך בי באמת, באופן אישי, באופן כללי, בארגון הזה, שנמשיך להגדיל תורה ולהדיר. ואני כשהתבקשתי להכין שיעור היום, אמרתי, התבקשתי להכין שיעור שהוא לא טוב, הוא חשוב, הוא לא נכון, הוא חייב. ואני רוצה להתחזק היום במשהו שאי אפשר בלעדיו. הגמרא אומרת, אם אין אותו, אין חיים. דוד המלך אומר, אם לא תבחר בדרך הזו, אין לך חיים. חבקוק הנביא אומר, באו חכמנו וקיבצו את התורה ואמרו, העמידו אותה על כמה, וזה עוד על כמה, וזה יפחית, וזה משבע, וזה שלוש. אמר חבקוק הנביא הקדוש אמר, ואני רוצה להגיד לכם, שאת כל התורה אני מעמיד על, לא הרבה מילים, על שלוש מילים. צדיק באמונתו יחיה. אתה רוצה להיות צדיק? השיעור הזה זה תנאי להיות צדיק. טוב, אתה לא רוצה להיות צדיק, לפחות אתה רוצה לחיות. זה אותו תנאי. רוצה להיות צדיק, או רוצה לחיות, או רוצה לחיות צדיק, יש תנאי אחד. באמונתו יחיה. אמונה. הגמרא במסכת ברכות כותבת, כל המעריך באחד, מעריכים שנותיו וחייו וימיו. כל מי שמעריך באחד, מעריכים את החיים שלו, סן הרוב שלי. באמת שואל שם, אין יעקב, רבי יעקב חביב, שקיבץ את כל הספר, דרשות ומדרשים על הגמרא, שזה נקרא אין יעקב. הוא מביא שם את כל המפרשים, על כל הדרשות שיש בגמרא. והם שואלים שם שאלה על הגמרא בברכות, לא הבנתי, מה עכשיו אני צריך לקרוא קריאת שמה? שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. מה, לקחת את האחד הזה מה, שעות, להאריך בו? אם אני אגיד חצי שעה אחד, אני מסלסל כמו עומר אדם, זה שיהיה בריא. אין משהו לא מסלסל בו. בסדר. מה, אני אתחיל שם עם האחד ארוך, מה, אני אאריך ימים? אומר שלום, מה פתאום? אומר הרב גלינסקי, לא זה הכוונה. הכוונה, מה זה תאריך באחד? שתיקח את המילה אחד, ותאריך בה ותלמד עליה כמה היא חשובה. מה יש באחד? אחד יש א', ח' וד'. א' זה אחד, זה הקדוש ברוך הוא. ח'
זה העולם הזה, שזה רקיע, ועוד שבע רקיעים שיש חוץ מהרקיע הזה, כמה זה ביחד שבע ועוד אחד? חטא, דלת, חטא, שמונה. ומה זה דלת? דלת זה ארבע רוחות השמיים. מפה אתה למד על הרב גלינסקי, שאם היית מעריך בלימוד האמונה שהקדוש ברוך הוא הכל הוא, אל יחיד ומיוחד, עילת העילות, סיבת הסיבות של כל העולמות, הכל הוא, לא היה לך בעיות וצרות, גם היה לך, הכל היה חרת בעיניך. למה? היום כל דבר קטן שמזיז אותך, אתה זז, אתה משתגע. טוב, פתאום יש לך יום טוב, הכל טוב, פתאום מישהו בא מחר איזה מילה, זורק לך מילה, מוס, הוא שיגע אותך, מזיז אותך, הוא מוציא אותך מהשלפת נפש שלך. למה? כי אתה לא מאמין שזה הוא. אומר רב גלינסקי, אם אנחנו מבינים שאת כל הרוחות בעולם, מי שמזיז את העננים, את השמש, את הירח, את מי שזרק לך מילה, את מי שעכשיו פגע בך, את מי שפתאום לא רוצה בקרבתך, כל מה שהזיז הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא הזיז. אם היית מאמין בזה, היית חי. לא, לא, לא רק בעולם הזה, בכל הרקיעים. אבל מה אתה חושב לפעמים? לא, זה לא, זה הוא, זה הוא עשה לי. זה הוא, זה הוא עשה לי. איבדת את האמונה בקדוש ברוך הוא. לפעמים יכול להיות בן אדם עם כיפה, אישה עם כיסוי ראש, והיא חושבת שלקחו לה, נגעו לה, עשו לה, פגעו בה. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך כיסוי, אבל גם לחלווה, ביפו יש כיסוי. אולי אתה עכשיו עם כיפה, אתה חושב איזה איש מאמין אתה. אומר רב גלינסקי, נוזמה, גם דרוזי בדלת הכרם יש לו כיפה, רק להבדיל ממך יש לו מכנס טיטול. מה, אתה דרוזי? אומרים רבותינו, וככה אומר רב גלינסקי, כשאדם קורא את קריאת שמה, באחד יאריך, למה תאריך? תמיד תלמד מי זה האחד הזה. המגיד משרים. הוא כתב את כל הספר למרן הבית יוסף רבי יוסף קארו. ספר, לא גדיש, זה המלאך שכתב עם מרן הבית יוסף את כל הספר. שאל אותו מרן הבית יוסף. אמר לו, תגיד לי, מלאך קדוש, איזה ספר שלא, לא לעזוב אותו, איזה ספר לקחת איתי ביד? תלמיד חכם, ככה אומר את הגמרא, תלמיד חכם תמיד ספר בקירו, תמיד ייקח איתו ספר, למה? יש לך שעה של שעמום, אין דבר כזה תלמיד חכם, מישהו אמר. מה זה שיש לך שעה של שעמום? אין דבר כזה, יש לך שעה של שעמום, אין לך מה לעשות. פותחים ספר, לומדים. איך אנשים דתיים עוברים את הבית סוהר? יש להם ספר. איך אנשים דתיים, פתאום יש להם איזה יום חופש, אין להם מה לעשות. הרי השעמום מביא לבטלה, בטלה מביאה לעבירה, עבירה מביאה לגיהנום. איך לא מגיעים לזה? יש לך ספר, אתה פותח ספר, אתה לומד. אמר לו, איזה ספר לא ימוש מידי? אמר לו, ספר חובות על בבות, של רבנו בכי בן פקודה. אמר לו, למה? אמר לו, כל הספר הזה זה אמונה בקדוש ברוך הוא ותכלית החיים. אתה רואה אדם היום בעולם, כל דבר משבש אותו, כל דבר מוציא אותו מדעתו, כל דבר מזיז אותו, כל דבר מאפלק אותו, כל דבר זה, יאללה, בא לי למות, בא לי למות. 85% מהפייסבוק, מהנוער, בא להם למות. 95% מהנוער היום שום, לא מוצאים את עצמם, בא להם, הם לא יודעים למה הם חיים, בא להם למות. איזה אחוז מתאבדים, איזה נפילות, איזה דברים. למה? אין אמונה, אומר הקדוש ברוך הוא. אין אמונה. אמר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא, אני מוכן למות. אבל לחיות בתנאי אחד. אין לי בעיה למות, אמר דוד המלך. אבל אם אני רוצה, אם אתה רוצה לחיות בתנאי אחד, תחיה אותי באמונה. אם יהיה יום אחד שאני לא יאמין בך, חס שלום, שאני לא יחיה אותך, אני לא רוצה אותך. איפה זה כתוב? אם הלביתי לתך כל היום. כל היום תפארתך. אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני. אבא, אם יום אחד חס ושלום, אני אקום בבוקר בלי לדעת שהכל ממך. אם תשליחני לעת זקנה, מה זה זקן? זקן זה כמו תינוק. מה, סן, מה זה זקן? זקן כמו תינוק. תינוק צריך טיטולים, תינוק צריך שיאכילו אותו, תינוק צריך שירותים, תינוק צריך שיקחו אותו, ירימו אותו, תינוק צריך טיפולים לרופא, לזה, תינוק צריך, גם זקן צריך. אומר דוד המלך, אבא, אני לא רוצה כמו תינוק. אם אני אחזור, אני אזקן כמו תינוק? ואני אפסיק לחשוב שהכל זה ממך וזה רק אתה. אבא, ככלות כוחי אל תעזבני. אם עבד לי האמונה בך והחיים איתך, קח אותי, לא רוצה את החיים שלי. אני בלי אמונה לא רוצה. דרך אמונה בחרתי. שאלו את הרב יעקב, ישראל אוגסי הקדוש, למה קראת לספר חי באמונה, חי באמונה? הוא אמר, ככה כתוב, חי באמונה. אומר, כן, אז למה קראת לספר חי באמונה? הוא אמר לו, כי מי שלא חי באמונה הוא לא חי. מה זה שווה שהוא חי ואין לו אמונה? הוא לא חי, הוא סתם, הוא חי אמת.
כל החיים זה אמונה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך, בתהילים קכ"ז, אומר אם השם לא ישמור, עיר שם שקד שומר. אני רואה את החיילים שלנו, השתבח שם עולד, איזה חיילים צדיקים יש לנו. איזה מסירות נפש שומרים עלינו בגבולות. אבל אני אומר לקדוש ברוך הוא אבא, כמה חיילים בגבולות עם נשקים, עם כוחות, טייסים, מטיסים, מפציצים. מי ישמור עליהם? חס ושלום הקדוש ברוך הוא לרגע אחד לא ישמור על מישהו פה, הוא לא יחיה. הוא לא יכול לעמוד, גם יש לו נשק ביד הכי יקר. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אז מה אם אתה חזק? אז מה אם אתה גיבור? אז מה אם יש לך כוחות ויש לך טנקים ונשקים? גם אתה צריך שמירה. דור, אם לא ישמרו עליך מלמעלה, אתה לא משנה אם אתה תהיה, אתה כלום. רבי יחיאל אייזיק מקומרנה הקדוש אומר, יש לי סוגי שיכורים. יש שיכור משכר, ויש שיכור מאמונה. הוא אומר, בוודאי שהמנצח הוא שיכור מאמונה. אתה רואה אנשים, בחורים צעירים, מה עפים לך, העשן, חיים בתוך ענן. כל העם הוא שיכור, מסתול. איפה אתה לא מדבר איתו? מה, איך אתה זה? אתה רואה בחורות, מה, נפגעים, אתה מדבר עם כוכב, מה, נשמע. אומר, אבל יש שתי סוגי שיכורים, יש שיכור אחד משכר, יש שיכור באמונה. והשיכור משכר, בטח שהוא מפסיד לשיכור באמונה. כי שיכור באמונה, הוא יציב, הוא חזק, הוא ישר, הוא אהוב. שיכור משכר, הוא חלש, הוא מתנדנד. כך ילד בן 16, וכך מר עולם שיכור. ילד בן 16 ומר עולם שיכור, יש לו שריר, כל שריר ישתבח שם עולד, ראש של שעיד. הברית שלו, יש את הברית הזה מאחור הבאזו שלו, שזה, הברית שלו ארבע צול של האינסטלטור. קח אותו קצת שוטן, קצת מסתול, הוא חזק, אבל הוא שיכור. והוא מבסור, בא, פרחה, שוטה ג'ים, טוני ומועבד, בום, אף. פסצה, זה מסתול, מה זה מסתול, דובר, בלו לבל, בלו, זה. אז מה זה, מה זה, פרחן, מה... אבל הוא חזק, מה גולם? עכשיו הוא בא לריר. מישהו מרגיז אותו, ילד בן 16, מי יותר חזק? ילד בן 16. למה? הוא בא לריב איך אומר לו? אנדך אמור, זה אנדך אמור. חלש, שיקור, נדד, לא יציב. אומר הרבי חיל אייזיק מקומר, יש שני סוגי שיקורים, שיקור משכר, שיקור מאמונה. שיקור מאמונה תמיד מנצח, כי הוא יציב, אי אפשר להזיז, הוא לא מתנדנד. אדם צריך ללמוד אמונה. ומי שרוכש אמונה, רוכש שכרות של אמונה. ושכרות של אמונה זה ענה כל החיים. גם אם עובר לידך עכשיו לא יודע מה. הניסיון הכי גדול, ואתה שיכור באמונה, אתה מבסוט. איך אפשר לעבור את כל הניסיונות? איך אפשר לעבור את כל הקשיים? רק אם אתה שיכור מתוך אמונה. עובר עליך עכשיו, לא יודע, הבן שלך אמר לך עכשיו מילים קשות, לא יודע מה אמר לך, ואת, מה, אין לך אמונה בגרם, מה, תשאר לוקחת בקבוק, מתחילה לשתות, נגמר איזה, מה, את נהיית שיכורה עוד יותר חלשה, עוד יותר מבוישת. אבל אחת שהיא חזקה בדעתה, מה היא אומרת? שידבר לקיר, אני אומר, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא, זה שיכורה באמונה. אדם שחי אמונה, אין בעיה, אומר דוד המלך, כי נפלתי, אומר הקדוש ברוך הוא, קמתי. אין בעיה ליפול. שב יפול צדיק וקם. אתה נפלת, אז מה אם נפלת? יש צדיק שלא נפל? בזכות שהוא נפל הוא נהיה צדיק. אבל כל העניין שהייתה לו אמונה, כי דרך אמונה בחרתי. אדם חייב לבחור דרך בחיים, אני הולך באמונה. אני הולך בזה שכל מה שקורה לטובה. אתה, כשאתה בר שמולד, אני רואה שיש לך כל התקליטייה פה כפרה עליך. אתה מכיר את השיר שלא עמד עלינו לחלותינו? שלא עמד אחד עלינו? איך זה הולך השיר, אתה מכיר? לא זוכר בעל פה. יש לך את השיר הזה בטח פה, אני מאמין. אבל לא, איך הולך השיר הזה? והיא שעמדה לאבותינו, נכון? והיא שעמדה לאבותינו ולנו. שלא מה? שלא אחד עמד עלינו
לחלותנו. מה אתם מבינים בפשט? מה זה אומר? שם כפר עליך. מה זה שלא עמד עלינו אחד? שלא עמד עלינו אחד, מי? מה זאת אומרת? שלא עמד עלינו רק אמן. לא עמד רק היטלר. לא עמד אייכמן. לא אחד. עמדו הרבה. כל החיים עומדים עלינו לחלותנו. מבפנים, מבחוץ, מהרסייך ומחריבייך, ממי חיצו? לפי הפשט של המילים, שלא עמד עלינו, שלא אחד עמד עלינו, מה הכוונה שלא אחד עמד? לא רק אחד עמד עלינו, עמדו עלינו כל דור ודור, כל שנייה ושנייה עומדים עלינו, מלא, לא אחד. מי לא עומד עלינו? בנט, ליברמן, לחלותנו. עם החשימם, רוצים לחלותנו. לא אחד. אומרים רבותינו, לא, אתה לא הבנת נכון צדיק שלי. זה בפשט שלא עמד עלינו, שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. זה בפשט הצודק, לא אחד עמד. עמדו מלא צוררים. אבל כל הבעיה זה אתה. אתה הבעיה. כי אתה לא מאמין. כי אם היית מאמין, אתה מבין. למה קמים עלינו לחלותנו? כי לא עמד אחד מעלינו. שלא אחד. שלא האמנת שהכל ממנו, בגלל זה רוצים לחלות אותך. שלא אחד עמד עלינו לחלותנו. אם היית מבין שכל מה שקורה פה זה כי יש אחד מלמעלה שהוא שולט, הוא שליט, הוא בעל היכולת, הוא בעל כוחות כולם, מילת האלו, סיבת הסיבות, שלטם כל העולמות. אם היית מבין שרק אחד עומד מעלינו, לא היה לחלותנו. אבל למה קמים לחלותנו? שאתה לא מבין שיש אחד רק מעלינו. זה הבעיה. זה הבעיה. זה הבעיה שלנו. אומר ספר נפש החיים פרק בית שער י"ג. אומר אין שום דבר בעולם שיכול להזיק לי. אדם צריך להכניס לראש, נפש החיים כותב. אבא חולה, אבא ירגיש לא טוב. זה לא אבא חולה, אבא לא מרגיש טוב. זה הקדוש ברוך הוא עשה את הכל. יש סיבה. אין דבר כזה קורה סתם. נפש החיים כותב, אין אחד שיכול להזיק לך. אין בעולם מי שיכול להזיק לך. כי כל מה שקורה לך זה רק הקדוש ברוך הוא ושלוחיו. ונאמנים שלוחיו. אז רגע, עכשיו עשיתי טוב למישהו, מחזיר לי הכרת הטוב. אין לו הכרת הטוב, כפוי טובה. אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, תבדיל. זה שהוא אין לו הכרת הטוב דרור, והוא כפוי טובה, על זה הוא ישלם. אבל זה שהוא היה כפוי טובה אליך, ואתה כועס עליו, גם אתה תשלם. עשית טוב למישהו, מה כתוב עליו? המשיב רע, תחת טובה, לא דמוש רעם ביתו. אתה צריך לדעת, עשיתי לו טוב, הוא יחזיר לי רעם, הוא ישלם. אבל עכשיו אני כועס עליו, גם אני ישלם. למה? כי הוא כבר ישלם. אבל אתה שאתה בטוח שזה הוא ולא הוא, גם על זה אתה תשלם. כן, אבל תראה מה עשיתי לו, והוא ככה עשה לי, ולא מגיע לי. נכון, אתה צודק, לא מגיע לך. כופר. שלא מגיע לך, אתה צודק. אבל אתה יכול להגיד אחרת. מה שהוא עשה לי זה כפיות טובה. מה שהוא עשה לי... עליו נאמר לא תמוש רע מביתו, אבל אם הוא עשה לי, השם עשה לי. זה עליו נאמר אשרי המאמין, שיודע שהכל מהקדוש ברוך הוא, הכל ממנו. יש מקרה בחיים, פה בתל אביב שלשום הייתי אצל בחור, מה זה בחור, השתבח שמו לעד, אני רוצה לפרגן לו בשיעור, פרגן לו. הוא תרם לנו 1,000 ספרים של האמא והבן, שבעזרת השם אנחנו עוד נעשה מזה מטעמים בהרבה מקומות שאין. עכשיו בא לי ילד, יתום מאבא בבית שמש, קרא קדיש על אבא שלו, ילד בן 14. ראיתי ילד קורא קדיש בן 14, אני רואה ילד בן 14 התגדל, התגדל, שאומר אבא, מה זה התחלתי, עקב לי הלב. בא לי בסוף השיעור, אמר לי הרב, אין לי כמו את הספר, אני יכול לתת. אמרתי לו, כפרה, זה לא ממני, זה מאיזה תורם שלי בתל אביב, שתרם 1,000 ספרים לאלה שאין להם. קח ספר מתנה, מה זה שמח. הייתי אצלו שלשום בבית, יורם, מתוק. איש, בן פורת יוסף. הוא אומר לי, הרב, אני צריך לחזק אותך באיזה משהו באמונה. אמרתי, תחזק אותי, כפרה, עליך, למה לא? אומר, אני ואשתי, ספר לך את הסיפור שלנו. אמרתי, הוא ספר לי. הוא אומר שהייתי צעיר, ילד, בחור צעיר, יצאנו אני והיא כמה שנים. לא הסתדרו הדברים. לא רוצה לפרט עכשיו למה, לא הסתדרו, נפרדו דרכנו. ואהבתי אותה, אהבתי אותה, גם היא אהבה אותי. אבל כמה לא הסתדרנו, לא הסתדרו הדברים, לא הסתדרו, היו דברים מבחוץ, לא. הוא אומר, נפרדו דרכנו, היא התחתנה, אני התחתנתי.
24 שנה עבר. אני, יש לי 3 ילדים, יש לה 4. אתה לא מאמין, אבל באותו יום שהתגרשתי, היא התגרשה. אני פוגש אותה ואני פתאום אומר, וואו, מה? נכנסתי לפייסבוק, חיפשתי אותה, מצאתי אותה. אמרתי לה, מה? אולי נצא ביחד. אחרי 24 שנה. אחרי 24 שנה, כבר שנתיים נשואים. אחיינית של עופרה חזה, עשו ספר תהילים לעילוי נשמתה. אומר לי הרב, 24 שנה. אבל שהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, גם 24 שנה שתמתין, הוא יביא לך אותו. עד אליך. מישהו יכול להגיד שזה מקרה? נכון, צודק, זה מקרה. מה זה מקרה? תהפכת אותי אותה, השם רק כאן. הכל מהשם. אנשים באים אליי, הבן שלי נפל לסמים. איזה כואב זה לראות את זה. זה בן אדם כזה יכול לדלות את עצמו. בן אדם כזה שרואה את הבן שלו גמור יכול לדלות את עצמו. אין לך חשק לחיות. איך אתה נשאר חי? אומר דוד המלך, דרך אמונה בחרתי. חי באמונה. רוצה להישאר חי? אמונה. אנשים הולכים לבית חולים. הילדים שלהם שוכבים בבית חולים. הרופא אומר להם, נשאר לו שבוע, שבועיים לחיות. אבא בעצמו נשאר לו חצי יום לחיות. עם הבשורה הזאת חצי יום לחיות. איך אתה מחזיק מעמד בדור הזה? חי באמונה. חי באמונה. אי אפשר להחזיק בדור הזה. אי אפשר להחזיק מעמד. רק יש תנאי אחד להחזיק, לחיות באמונה. זה מה שאמר חבקוק הנביא. צדיק באמונתו יחיה. לא איש, איש באמונתו יחיה. זה המצאה של רון חולדה. צדיק באמונתו יחיה. אתה רוצה לחיות? אתה רוצה להיות גם צדיק? אמונה. הכל זה אהבה. היה לנו את הרב הקדוש, הרב אברהם, יהושע, אשל מאפתא. שמעתם עליו? אוהב ישראל מאפתא? יש פה בני תורה, יש לבח שמות. זה לא היה כזה אוהב ישראל בעולם הזה. זה, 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 זה בתקופה של הרבי ברדיצ'ה ורבי לוי יצחק סניגרון. זה, זה, זה תקופה של הבש. זה, זה, זה תקופה של אוהב ישראל. סן, תקשיב כפרה עליך, אתה לא זה, זה, קודש קודשים. הוא קרא לכל התלמידים שלו, עם הילדים שלו. אבל הם תקשיבו טוב, זה השעות האחרונות שלי. איך אתה יודע, הרב? זה השעות האחרונות שלי. ואני רוצה להגיד לכם, אני כמעט בטוח שמגיע לי גן עדן. לעולם לא אמרתי, לעולם לא התגאיתי. יוסף הוא אמר, אני כמעט בטוח שמגיע לי גן עדן. ואני מבטיח, הבטחה לכולכם. איך שאני עולה למעלה והנשמה שלי יוצאת מהגוף, אתם נגלים. לכו תלבשו בלבן, לכו תכנת עצמכם לגאולה. אמר אם הרב אמר, הרב זה קודש קודשים. הרב אמר, זהו, יש גאולה. הנה בא משיח. לא עבר כמה שעות, נפטר הרב. הרב אברהם, יהושע, אשל, מאפתא נפטר. טוב, כולם חכים חצי שעה, שעה. הוא אמר שהוא לא ייכנס לגן עדן. הוא אמר להם, אני בא לקדוש ברוך הוא לדין, לדיין, ואומר לו, לא נכנס לגן עדן. מגיע לגן עדן, לא רוצה גן עדן. תיגל את ישראל. לא תיגל, לא נכנס. עברו שעות, ימים, שבועות, חודשים, אין גאולה. לא משיח, לא חמור, ולא לבן, ולא סוספוני. אמרו, אם זה ככה, כנראה שהרב היה צדיק. הוא ראה את הפטירה שלו כמה שעות לפני, הוא היה צדיק, אבל כנראה לא צדיק גם הוא. באו לבן שלו אחרי 3 חודשים, אמרו לו, תקשיב, אבא שלך היה צדיק, אבל הוא טעה, הוא הטעה אותנו. למה, מה קרה? רק התעורר. למה אתם ככה אומרים? זה לא נכון. אבא הבטיח, רגע, אתם מיירת אותי מחלום, חלמתי על אבא. נו, מה חלמת? הוא אומר, אבא בא לי בחלום. ומה אמר? אמר לי את הפסוק בתהילים, פרק מוח, פסוק י'. מה אמר? דימינו אלוהים חסדך בקרב היכליך. נו, מה זה אומר הפסוק שאבא אמר לך בחלום? שאבא בא לי בחלום ואמר לי, זה הפסוק שתגיד להם אותו, וגם אני אפרש לך אותו. פירש להם, הרב הקדוש מאפתא, פירש להם את הפסוק דרך חלום לבן שלו. אמר שכתוב, דימינו אלוהים. שכתוב אלוהים בתורה, אסור להגיד אלוהים. אני, כמה פעמים שומע אנשים אומרים, נשבע ב... או את המילה עם ה', בשיעור תורה מותר להגיד.
אבל לא תישא שם השם לשווא, זה אחד מעשרת הדברות. אסור להגיד את השם של הקדוש ברוך הוא. שאתה גם שומע לפעמים זמרים שממש מחוברים לקדוש ברוך הוא, ואומרים את השם של השם ככה בשיר, אסור, צריך להגיד אלוקי, עם קוף. שאנחנו אומרים יוד, היי, אנחנו אומרים יוד קי, וו קי, אנחנו לא... זה סכנת נפשות להגיד את השם של השם ככה. זה, ש... ש... זה לא... להגיד... להזכיר את שם השם לבטלה. זה אחד ההבנות החמורים, כתוב קובר בניו בימה. תראו המדרש הגדול מה מביא על זה. שמי שמזכיר את שם השם לבטלה, כתוב לא תישא את שם השם לשווא, הנה בבקשה. לא תישא, דברה שלישית מתוך עשרה. מה זה לא תישא? מה, אתה מברך ברכה לבטלה? אתה מזכיר את שם השם, מה זה חבר שלך הקדוש ברוך הוא? אתה יכול להגיד אלוקים. אתה יכול להגיד אלוהים, היי, חס ושעש, אסור. שכתוב אבל אלוהים, היי, זה דין. שכתוב אדום, נון יוד, זה חסד. כולם יודעים, יש רשות אחת, הקדוש ברוך הוא, יש שתי מלכויות, הוא דן את העולם בדין וחסד. למה יש לנו שני עיניים? אחד דין, צד שמאל זה דין, צד אחד זה חסד, לכן יש אף שלא יריבו אחד עם השני, לא משנה. אמר לו, אבא, מה זה אומר הפירוש? הוא אומר שכתוב דימינו אלוהים, דימינו את הדין של הקדוש ברוך הוא. אמר, תגיד לישראל שאני אוהב אותם, שכל מה שהם רואים צרות זה דמיונות, זה לא דין. הם רואים למטה, גם אני שהייתי למטה ראיתי ככה. ראיתי צרות, גלות, יסורים, ראיתי אנשים בוכים, חולים, מתים, נפצעים. אני גמרתי לעצמי, יור, כמה אבא תיגל אותם. עכשיו שאני למעלה, אני מבין שהדין, אלוהים שזה דין, זה היה דמינו, זה היה דמיונות. כי עכשיו שאני פה למעלה, חסדך בקרב וחליך, עכשיו שנמצא פה אצל הקדוש ברוך הוא ואני רואה בקרב וחלו, אני רואה שכל מה שקורה למטה זה רק חסדים, אני רוצה להגיד לך שמה שישראל עוברים טוב שהם עוברים. ככה הם יראו משיח. אחרת, הם יבטאו באלוקים. אומר, אם ישראל היו חיים בשוויץ, לא היה נשאר שם יהודי אחד. אם ישראל היו חיים בדובאי, הייתה הופכת את היהודים, היו הופכים לדובים. לא היה יהודי אחד. למה? המדינה היחידה בעולם שלא קבור בצדיק זה שוויץ. כי בשוויץ אין מלחמות. ואיפה שאין מלחמות אין יהודים, כי יהודי כל החיים נלחם. מה יש בשוויץ? שוקולד, הרי שלג, רולקס, פדרר. מה יש לך בשוויץ? שוויץ אין לך את היהודים. למה אין יהודים? כי אין מלחמות. איפה שיש מלחמות, יש יהדות. איפה שיש קושי, יש יהדות. איפה שיש צרות, יש יהדות. אני חבר טוב של איזה קצין בכיר בצפון, סגן אלוף בכיר. יש לי עוד בחור, סגן אלוף. גם בכיר, יותר בכיר. שמעון זוהר כפר עליו, אני אוהב אותו, אהבת נפש. היום הוא אחד, אין, אני מת עליו, איזה איש. אני אסתכל אבל בפנים שלו, זה לא צריך... אתה רואה יהודי, יש לי איזה קצין בכיר ליד טירת הכרמל, מקום שנקרא חותרים. אמר לי, רבי רונן, אל תראו אותי ככה עם כיפה, אני כל החיים הייתי חילוני. כאילו, ברוך השם צדיק שלי. אומר, דע לך, אבל היו גם שהייתי חילוני, והייתי חילוני גמור. כאילו, אוכל חזיר עם רוטב טריאקי ושרימפס עם פפיון בצד. כזה חילוני. ואני מצווה מדאורייתא, שאתה יש בשבת. אתה יודע, אתה מספר לי את זה, הוא אומר, כי היו ימים בצבא שהייתי חילוני גמור, והייתי גם חרדי. לא איך זה הולך שהייתה גם חרדי? אמר לי, כן, שהיו מלחמות, הייתי החרדי הכי גדול. אמר לי, כל חילוני בצבא, גם כופר. שנכנס להילחם, נכנס למקום סכנה, הוא נהיה חרדי גדול. הוא נהיה האיש הכי מאמין בעולם. אומר הרב מאבטא הקדוש, דימינו אלוהים, חסדך בקרב וחליך. שאתה רואה פה צרות, זה רק חסד. שאתה רואה פה בעיות, זה רק חסד. כי אם לא היה בעיות, לא היינו יהודים. כי יהודי בלי בעיות, בועט ביהדות שלו. וישמע ישורון ויבט. מתי יהודי מתקרב? שהוא במסיבה? קופץ, רוקד? הוא בועט בקדוש ברוך הוא. אבל תראו אותו עכשיו, פתאום מקשרים עליה. איפה את? יצאתי מהמסיבה. כן, מה, איך היה? וואו, אהבתי באוויר, וואו, זה היה...
ואיך זה, מה זה אהבתי, מה זה נהנתי, יא, אתה מבינה, ומה, ואתה מבינה, וזה, ומה, והוא פה, ואני יוצאת איתו, והוא בא, והוא לוקח אותי, טוב, סיימת? כן, נו, מה, למה בעסק, מה, אני נהנית, אני אהפה, מה? מה יש, מדברי כבר, נו, מה, אני באמצע, אני בסטלה, דברי. לא, עד שלי, הבן שלך נכנק בתוך שינה, נגמר הסטלה. פתאום תראו אותה מחזיקה ספר טיולים, תקראו טיולים על הבן שלי, אני כבר קמרתי ספר, אני כבר ביום שלישי ספר שני. מה קרה? כן, אני מזמור לדוד השם, רואי לא יחסר בין עוד אשר ביצעני במלוכות ידע לנפשי שם. יש לך כיסוי לתת לי? כן. בואי נלך לכותל, מה קרה? לפני שתי אהבתי מהמור הבית! אתה כבר לא שותה וודקה. אתה לא רואה את פול, אתה עבר! שחררת כדור, מה קרה? יש צרות. יש צרות? יש בעיות? יש אלוקים. זה אמר הקדוש ברוך הוא, לרב הקדוש באבטה. אם אני אתן להם הכל, ואני אראה להם שהכל ורוד, הם יוותרו בי. אבל אם אני אביא להם קצת דמיונות, קצת צרות, יראה להם דינים, כאילו זה דינים. זה נראה להם דינים, הם לא מבינים כמה חסדים זה, אני מקרב אותם אליי. אדם בטבע שלו, הכל טוב לו, הכל זורם לו, בועט. זה האנשים בעולם לצערים. אני אומר את זה ב-500 שיעורים שלי, מתי אנשים מעריכים? רק שהם מעמדים. מתי אישה מעריכה את הגבר שהיה לה? שהוא אחרי 20 שנה אמר לדעת מה? 20 שנה היית בטוחה שאני אשאר פה למרות כל מה שעברתי איתך. היית בטוחה שאני אשאר לנצח. ולדעת מה, החלטתי ללכת. לא, הוא לא ילך, נו, אני מגיעה אותו. ושהוא הולך וממשיך, מה היא אומרת? אני לא מאמינה שהוא עשה לי את זה. איך הוא היה בחור טוב? כן. ושואל, למה לא הערכת? כנראה שלא ידעתי להעריך. דעת מה את מעריכה? למה? כי איבדת. זה לא ככה. צדיקות זה לא ככה? כן, גם הפוך. חסרם, לא, אני לא חסרם, אני לא שוביניסט. באמת שלא, אני גם לא פמיניסט, אם עכשיו, אבל לא. אבל אני רוצה להגיד לך, האם המסכה נקרא לה המסכה, מה זה מבזודה? אני רוצה להגיד לכם, הייתי ב... תקשיב, הייתי באיזה שלום בית, הייתי באיזה שלום בית. אמיתי, אמיתי, הייתי בשלום בית, היה לי איזה בחור שאני מאוד אוהב, מאוד אוהב, אז זה בחור בעלי שיעורים שלי. ואיזה אישה הייתה לו, היא מלא, לקנה, לקנה, איזה אישה הייתה לו. הבן אדם שהיה חוזר הביתה, אין דבר כזה חוזר הביתה והביתה מצורצח נקי. חוזר הביתה, אין דבר כזה, המכונה לא עובדת שהוא חוזר הביתה, המכונה הפסיקה לעבוד, הכל כבר תלוי בכביש תפח שמולה. מה זה, זה כל יום? עכשיו זאת שתהיה בריאה, בכלל, שתהיה בריאה היא... אני לא יודע מאיפה הביאו את הדבר הזה, שתהיה בריאה, אבל... כל העדות שהיא מכירה בעולם, מכינה את האוכל של העדות האלה. קובה של עיראקים, קובה... מה היא לא מכינה? מה היא לא מכינה? או שפלו של בוכרים? מה היא לא מכינה? מה היא לא מכינה? מה היא פרשקי של... מה היא לא מכינה? איזה... והוא היה אומר לה, שתהיה את כל אישה ככה, הייתי מונעת את זה, לא כל אישה ככה. אמרו באנשים של היום, הלוואי תמצא עוד אחד כמו. אין, אמרתי לו. הוא לא היה מעריך, הוא לא היה מעריך. הוא לא היה מעריך, והייתה אומרת לי, הוא לא מעריך אותי. הוא אומר לי בפנים, אני אביא טובה ממך. כל מה שאתה עושה לי, זה מובן מאליו. אמרת, תדע לך, אתה תפסיד. אתה תפסיד. 24 שנות נישואים. היא אומרת, הרב, אני קמה ב-4 בבוקר, אני נרדמת רק בשעה אחת אחרי שהוא נרדם. תבין איזה אישה אני. אמרתי לו, זה נכון? אומר לי, כל מה שהיא אומרת נכון, ואני אביא טובה ממנה. אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה עוד תיפול. אין לו בעיה, היא אחרי הריונות, נהיה לה בטן של שרשות הבי. תגיד, אתה משוגע? התחיל לדבר לי על... כשהתחתנתו, הייתה מקרר אנקור, עכשיו הייתה סמסונג 4 דלתות. נהיה לי מוכר מוצרי חשמל, הטמבל. כן, התחיל להשוות אותה למקררים. אמרתי, תכת לירה, אתה בום. והוא פגע בה. אמרתי, תקשיבי טוב, יום אחד, הוא ילך, היא רוצה לחזור, ולא לו לאן.
השם עדין, השם עדין, השם עדין. נתניהתי, היא נשואה 3 שנים באושר, בא לבחור, גרוש עם 2 ילדים, היא גרושה עם 5. בא לבחור, השם עדין, נתניהתי כבר, בשנת 2018 התחתנה פעם שנייה. ראיתי אותה לפני כמה ימים באיזה מקום, אמרה לי, אני, אין לי אישה מאושרת ממני. אמרתי, תגידי לי, מה איתו? איתו? מת לחזור לו. אמרתי, מה? מת, לחזור לו, לחזור. אבל הוא מת. לחזור. למה מערכת? למה מערכת? תראו איך אילן מעריך את שרה. איזה הערכה יש לו לשרה. בן ג'וק. איזה הערכה יש לי אילן לשרה. איזה הערכה. כל החיים זה אמונה, תל אביב, כל החיים זה אמונה. זה מה שאני כועס על הבתי ספר החילוניים, הממלכתיים. כל הפקולטות, אני אבלוס אותו, לא מלמדים אותנו אמונה. כל השנאת חינם בעולם, למה יש שנאת חינם? יודעים למה? כי אין אמונה. הרי מה זה שנאת חינם? למה יש לה ולי אין? למה טוב לה ולי לא? למה היא קיבלה ואני לא? למה הוא ככה ואני ככה? למה ככה וככה? למה? למה הוא מצליח ואני לא? אין אמונה. כל השנאת חינם נובעת כי אין אמונה. אם היית יודע מה שמגיע לו שלו, שלו, מה ששלי, שלי, שלי, היית חי. דודו טופס, שמעתם עליו, נכון? אתם יודעים למה להתאבד? כי מצאו אותו שולח אנשים להרביץ למי שאחראי לזה שהוא יישאר ראשון בבידור. היית ראשון בבידור כל החיים. העם אכל לך לצ'פצ'חים גם. היית נאמבר 1 בבידור. היית מספר 1. יש לך בתל אביב, יש לך בכל העולמות, יש לך עשרות בתי עסק. עשרות בתים וחנויות. אתה עשיר כקורח. אז הגעת לגיל שחלס, אתה כבר לא ראשון בבידור. קבל מאבא. אם היה לומד את השיעור הזה אמונה, הוא היה חי היום איתנו. אבל הוא לא למד אמונה. הוא לא למד שאני הייתי, אני צחפנות, באים חדשים. הוא רצה להיות ראשון בבידור עד שהוא נפטר. הוא לא היה מוכן לקבל שהוא לא ראשון בבידור. מה הוא עשה? שלח איומים. אחר כך שלח אנשים שרביצו. ואז שתפסו אותו הוא התבייש, מהבושה הוא התאבד, כי לא הייתה לו אמונה. אם הוא היה בשיעור שלנו היום ושומע את השיעור היום, הוא היה בכלל עושה טעות? הוא היה נפגע? הוא היה אומר, מה, אני הייתי ראשון, אז אני לא ראשון. לא זמן. אז אני אחרון, חסר לי משהו, לא חסר לי כלום. היה אפילו חוזר בתשובה. מה קרה? לא היה חי באמונה. לא היה חי באמונה. אחרי השיעור הזה, לכו תלמדו אמונה. לכו תגידו לעצמכם, אני יותר לא חי בלי אמונה. אני בוחר דרך, דרך אמונה בחרתי. אדם חייב בעולם הזה לראות שהכל טוב. הכל טוב. הקדוש ברוך הוא בסוף עושה הכל לטובה. אתה לא מבין את זה, אתה פשוט לא מבין את זה. אתם יודעים מה ההבדל בין דור הזה לדור, בין העולם הזה לעולם הבא? אתם יודעים מה ההבדל? מי יודע להגיד לי? כן, זה נכון, עולם השקר והאמת, זה נכון, אבל מה ההבדל באמת בין העולם הזה לעולם הבא? מי יודע להגיד לי? יפה מאוד, פה יש הסתר שם, נכון, אבל מה ההבדל הכי מהותי? הרי למעלה, זה לא עולם הבא למעלה. הכל אמת. למעלה זה לא עולם הבא, למעלה זה גן עדן, עולם הנשמות. מה זה עולם הבא? עולם הזה זה פה, עולם הזה. יהיה לך אישה, יהיו לך ילדים, יהיה לך אבא ואמא, הכל רגיל. הכל אותו דבר. עולם הבא זה פה בעולם הזה. זה אחרי שבמשיח, גאולה, בניין המקדש, כל זה, אחרי כל זה, יש 1,000 שנים של עולם הבא בעולם הזה. הכל רגיל. יהיה לך אישה, תאהב אותה, תקטוף את הירח, תראה לה כוכבים, כל מה שרגיל, הכל יהיה. מה ההבדל? יפה מאוד שאלת, מה ההבדל? חיכיתי לשאלה הזאת, צדיקה, מה ההבדל? ההבדל הוא אחד. שבעולם הזה אומרת הגמרא, בעולם הזה על שמועות רעות, מה מברכים? ברוך, דיין, האמת. חדוש ברוך הוא דיין עושה דין באמת. והשמועות טובות מה מברכים? הטוב והאמתי. עכשיו חס שלום שמע כשאיזה אבא של חברה נפטר. מבוגר, מבוגר. אז את אומרת ברוך דיין האמת. בעולם הבא, מברכים הטוב והאמתי על הכל. אבא של חברה נפטר, מזל טוב כפר עליך, מזל טוב. זהו. הלך, השתבח שם, מזל טוב, מזל טוב. אומרים רבותינו, למה? כי פה אין דעה,
אין אמונה, אין הבנה. פה אנחנו אנשי קטנות האמונה. פה אנחנו דור ללא אמונה. אנחנו פה קטנים בדעת, קטני דעת. אז שמישהו נפטר, אנחנו עצובים, ברוך דיין האמת, אחי. כל ממנו, כן, הכל ממנו, אבל איזה עצבות. שבא משיח, שבא אלף שנים, עולם האמת, עולם הבא, יהיה לנו דור דעה. ומלאה הארץ דעה. מה יהיה לנו? הבנה להבין שהכל לטובה. האבא שלך כבר נפטר, עשה טוב. זה ההבדל היחיד. פה אדם עצוב מהבשורות שהוא שומע, שם כל בשורה יהיה שמח. דור המדבר כתוב עליהם במשנה, אין להם חלק לעולם הבא. אין צדיקים כאלה גדולים, אין להם חלק לעולם הבא. למה? למה? זה דור זה? 40 שנה, 40 שנה. התלונות היחידות, ככה אומר הנועם מלימלך, התלונות היחידות של הדור הזה, זה למה אני לא יכול לראות את השם יותר חזק. וכתוב עליהם, דור המדבר, אין להם חלק. מי זה דור המדבר? מי המנהיג שלהם? משה רבנו. הם ראו 10 המכות, יציאת מצרים, מן מן השמיים, עמוד ענן, עמוד אש. מה הם לא ראו? כתוב שאין להם חלק לעולם הבא. הרמה מפנו כותב, אחד בדור המדבר שקול כנגד 1,000 צדיקי הדור, בכל דור. ואין להם חלק לעולם הבא. למה? שאלה, לא? אומר אלו המילים אליך, לא, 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 שלא תבין נכון, זה לא שאין להם חלק לעולם הבא. פשוט אין להם הבדל בין העולם הזה להבא. ברור שיש להם חלק. רק כל מה שקרה להם פה, עבדות במצרים, ומכות, ויסורים, ומדבר, וחום, ואוהלים, וכל מה שקרה להם פה. אמרו שהכל לטובה. הם כבר חיו את העולם הבא פה, לכן אין להם חלק. פה, שם אותו דבר בשבילהם. רבי יוחנן בזכאי, אומרת הגמרא, בברכות למד, הבן שלו חלה, למי הוא בא? לרבי חנינא בן דוסא. אמר לו, רבנו, הבן שלי חולה, תפלל עליי. תפלל עליי. מה עשה? אומרת הגמרא, הטיח ראשו בין רגליו. יש לי פה שאלה, זה לא שהוא איתם מתחצפים. יש פה מישהו יכול לשים את הראש בין הברכיים? רוצה לנסות רגע? בעוד שגם אני רוצה לנסות. מה? יר קרדן, מה אתה רוצה לנסות משהו? תנסה, מה? אתה לא יכול, אה? אתה צוחק, אה? יש פה מישהו שיכול? מי יכול? אתה יכול קושקוש? אה? נאוטיקה, אתה יכול קושקוש? מי יש פה מי שיכול? אני אמא. אה? אני אמא, בוא נראה אותך. שים, שים, נזכר את הלג נאכול. אתה לבר לא מגיע אתה. אתה עושים את הראש בין הברכיים שהצבר בתוך הברכיים? למה? בדיוק, כן? שלא עזב לך פה אמבולנס, שלא תשבר לנו פה. יש לך עמוד שדרה כפרה עליך שלא ישתפך שמו לעד, אתה לא אלסטי. מה, לא, כפרה עליך אם אתם רוצים להרגיש חדר כושר, בבקשה. מסימן פייטט, עד סימן גוף חף זין, בהלכות תפילה בשולחן ארוך. אין הלכה אחת שאדם צריך להתפלל עם ראש בין הרגליים. אין הלכה כזו. אין הלכה כזו, ויותר מזה. כתוב בהלכה שצריך לכוון בתפילה. צריך לכוון. נגיד לי הצלחת לשים ראש בין הרגליים, אתה יכול לכוון בתפילה אתה? אני יכול? אני בקושי יכול לשים את הראש, אתה יודע לי זה? אני שלשום, שלחו לי כדור לגובה. ראיתי את הכדור, אמרתי, עזוב, לא עולה לי לנגוח. עזוב אותי. אני עושה את זה. יש הלכה כזו, אין הלכה כזו. אז אני אשאל אתכם שאלה עכשיו, תענו לי אתם. זה, השתבח שמו לעד, זה. שאלה חזקה, מי שעונה על השאלה הזאת, זה קודש הקודשים, הרבי הקדוש ברדיצ'וב. למה שם רבי חנינא בן דוסא ראשו בן ברכיו? הרי ששם את הראש, הוא יצא ואמר לו, חלצתו חמה. כאילו אמר לו, זהו, התפללתי על הבן שלך, הוא בריא, לך, לך הוא בריא, חלצתו חמה. זהו, חילצתי אותו מהבעיה, הוא בריא.
אבל יש לי פה שאלה שאני שואל אתכם. למה הוא שם ראשו בין ברכיו? מי יכול? סנטה יכול לענות לי על זה? הבן חולה. בגלל הקושי לחבר? תשובה יפה, אבל זה לא תשובה, קושקוש. סד, מה הקטע שלו? רבי חנן בן דוסה לשים ראש במרכב? מה, לא הבנתי. מהבושה. מהבושה? מאיזה בושה? מהענבה. בסדר, תשובה יפה, אבל זה לא התשובה. בן שמעיה כפר בא לך, מה אתה אומר? אתה מרוס אחרי 12 הפסדים רצופים, מה אני אעשה? איש היה איתי כפר בא לך, מה אני אעשה? 45 דקות דורגשת שרירים שבוע, מה אני אעשה? מה, מה אתם אומרים? סן, מה אתה אומר? למה שם ראשו בן מרכב? איזה תשובה. רבי חנן בן דוסה היה בעל אמונה? גדול הגדולים. הגדול שבגדולים. היה בעל אמונה. עכשיו כשאתה בא לבעל אמונה, אומר לו, הבן שלי חולה. מה הוא צריך להגיד לך בעל אמונה? הכל לטובה, עשה לשלום. מה שקורה לטובה. אבל ראה שרבי יוחנן בן זכאי בוכה. ועכשיו באמונה שלו, מה הוא יגיד לו? טוב, אני פנה לך, זה שקר, מן. תגיד לי, אתה בן אדם בריא, ברוך השם. אתה תבקש לי שאני פנה לך על בריאות? עכשיו אני באמונה שלי, חולה, בריא, אתה בריא. למה? אמנו, אדם בא לאמונה, הכל טוב, נכון? עכשיו אתה בא לאמונה, אני מריח אותי, אני יכול למרגיש טוב. מה אני אגיד לך בטעם? שטויות, אתה מרגיש טוב, הכל בסדר, ברור תהיה. בשביל שהוא היה צריך להתפלל, מה הוא עשה? הוא שם ראשו בין ברכיו. מה הוא עשה? הוא עשה עצמו תינוק, ילד, ברחם אמו, או תינוק בחוץ. למה? תינוק יכול לשים את הראש בין הברכיים. אבל תינוק גם אין לו אמונה. תינוק שרוצה משהו, הוא בוכה, הוא מיילל, הוא מתלונן. אדם בעל אמונה לא מתלונן, לא מיילל. ובשביל שהוא יוכל להתפלל על החבר שלו, הוא היה צריך להרדיד את עצמו למצב של תינוק, ורק עכשיו שהוא תינוק וירדה לו הדרגת האמונה, עכשיו הוא יתפלל על הבן שלו שיתרפא, והוא יתרפא. הבנת מה? אני אחזור על זה? הוא היה צריך לחזור לרמה של תינוק, כי תינוק לא חי באמונה. תינוק אתה לא נותן לו, הוא בוכה, צורח, אני רוצה, אני לא מגיע לי, לא מגיע לי, בוכה. כי אין לו אמונה, הוא קטן דעת. אמר רבי חנינה בן דוסה, רק אם אני אחזיר את עצמי לרמה של תינוק, ואני אוריד את עצמי מהדרגת האמונה שלי, אז אני אבין שהבן שלו חולה, וכשאני אבין שהבן שלו חולה, אני אוכל להתפלל עליו. אין דבר, באמונה, מת השם, מת השם. זה למה ככה? זה ככה למה? אני מקווה שהבנתם את השיעור הזה. אני מקווה שהבנתם דבר אחד אחרי השיעור הזה. לא משנה מה עובר עליך. זה יעבור לך אם תחיה באמונה. לא משנה מה אתה עובר. התנאי לעבור, אתה חי באמונה. אתה יכול לעבור שואה. שריפות מסריפות. אתה יודע איך תעבור את זה? אמונה. הבן גוריון, בן גוריון זה שעמד על הראש עם ה... כן, גם אבא של לפיד, כן, כל התמיים האלה, סדרה אחת, הביאו אותם למדינה לפרוד על הגוי. בן גוריון שאל את החזון איש, איך עברתם את השואה? אמר לו, מה? אמר לו, רבנו, איך עברתם את השואה? אמר לו, הנה, עלית על השאלה, על התשובה שלך, יש תשובה לשאלה? לא, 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 אתה תענה לי איך עברתם שואה. אמר לו, שאלת, ענית. לא, אני שאלתי, תענה. אמר לו, אז איך עברתם את השואה? אמר לו, בשאלה שלך יש את התשובה. אמר לו, איפה התשובה? אמר, תשאל עוד פעם, איך עברתם שואה? אמר לו, שמעת מה אמרת? עברתם. עברנו. מי שיודע לעבור, גם שואה יעבור. זה מה נתן דוד המלך מתנה לבן שלו שלמה המלך. טבעת עם שלוש אותיות. ג' ז' י'.
כשהיה עובר קושי וניסיון, היה מסתכל על הטבעת והיה כתוב לו, ג' ז' י' גזי, גם זה יעבור. דרך אמונה בחרתי. כל צרה, כל דמיון בעולם שיש, הוא יכול להיות דמיון, דימינו. כל דין שנראה שהוא דין, אתה יכול לעבור אותו כדימינו. בתנאי, חסדך וכרווח עליך. שאתה מבין שהכל זה חסדים. שהקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותי. עברת ניסיון? הקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותך. עברת עוד ניסיון? הקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותך. לא היית עבר ניסיון? היית נשאר רחוק. ורחוק זה הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך. כשקודשי הברוך הוא רוצה לקרב, מנסה את האדם, מקשה עליו, ומראה לו שהכל קשה. אבל כמו שהקדוש ברוך הוא הביא קשה, הוא בשנייה יכול לרכך ולעשות קל. שולט בארבע רוחות, שולט בשמונה ריקים. שולט בהכל. יש לכם ווייז? יש לכם ווייז? יש לכם ווייז? כולם משתמשים פה בווייז? איך יכול להיות שווייז אחד יכול לכוון את כולם בו זמנית? מיליונים אנשים בעולם. יכול להיות? ווייז אחד יכול לכוון אותך לאיזה מקום שאתה רוצה להגיע, כך שמאלה, כך ימינה. באותו זמן יש עוד מיליארדים שהוא מכוון אותם. ווייז. ששואלים אותי איך הקדוש ברוך הוא יכול לדאוג לכולם לכוון את כולם. אמרתי, אם הווייז יכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול. הווייז מכוון אותך, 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 דואג לך. תעשה פרסה. קח ימינה. פספסת את הנתיב. חזור בך. עוד מעט יהיה ווייז. תחזור בתשובה. יכול לכוון את כולם. ואז שואלים אותך, מה, הקדוש ברוך הוא, מה, כל שנייה יכול לזה את כולם, מה, את כולם? כן, כולם, אם רואה זה יכול, מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול, טום טום. יוסף סשי, אמונה. מי שיחיה בלי אמונה לא יחיה. כל דבר קטן, יגיד לו משהו ברחוב. למי אמרת? לך, שתוק. שתוק אתה, בוא. שלוש דקות, איזה שלוש דקות? דקה. זה בצוח, זה בקבר. למה? כי אם היית חי באמונה, לא הוא אמר לי. הוא אמר לי. אבל אתה אומר לצלך, ככה הוא אמר לי. יא בן לא מה זה. גם הקדוש ברוך הוא יראה לך מה זה. או שאתה בצוח, או שאתה בקבר. למה? כי אתה לא חשבת שזה אמין. אתה לא חיית שזה אמין. איך אמר לי מי שיצא מבצוח 17 שנה ישב על ניסיון לרצח. היה באמצע, נסע לאיזה מסיבה בתל אביב ערב שבת עם חברה שלו. ובמסיבה מישהו נגח בו בלי כוונה ונגח גם בה, קפץ, בום, בום, בום. נתן נגיחה לשתיהם שרקדו. אז היא אמרה לו, ראית אותו איך הוא נגח בי? אז סגר את הבואנטר, מי נגח בך? הוא! לקח אותו, אמרנו, שמה, נגחת בה? הוא אומר לו, מי? מי אתה? מה אתה? מה אתה? אמרה לו, מה אתה לא גבר? ככה אמר לך? מה אתה סמרטוט? תהיה גבר, אתה לא מבין גבר! הוא לקח בקבוק, שבר אותו, דחף לו בבטן. לפני 22 שנה, בשנת 1999, הבחור הזה היה אצלי בשיעור, אמר לי, שיחקתי אותה גבר, ומאז החליפה כבר 400 גברים. ספק אם היא לא הייתה עם זה שדקרתי אותו. הגבר. אם היית חי באמונה, אתה היית הכי גבר. היית חיית בנדמה לי, בדימינו. טמבל. אין לך אמונה. דימינו, דימינו אלוהים. כל דמיון, אתה חושב רע. זה טוב, אני רוצה אותך. אני רוצה אותך קרוב אליי. איפה אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא? איפה הוא מתפלל אליו? בדובאי? שאתם בדגוי עושה לו ככה עם המלח, באלף דולר הכלב הזה עם אחשימו? שם מתפלל אליו, כן, שם הוא צריך את הקדוש ברוך הוא. מתי יוצא כשמה ישראל? בצרה. ישוב בצרה. עם ישראל בצרות זה עם של הקדוש ברוך הוא. אמת, אמת, זה עוד שיעור, זה לא להם, עד צדיקה, תאמיני לי עד. את רבנו בחיה של הדור, עד יש את הברך של מעולה.
צדיקה. רק אמונה זה. צד בלי אמונה, אין חיים. איך צזקה אחלה אותה? אמונה. רק אמונה. נכון, נכון. מה כתוב? מה כתוב? איש אמונות, רב ברכות. זה נכון, אה? אלא, תשתראה איזה אמונות ולא. פעם הזה אישה אמרה לבעלה. אין, אין מי שתאהב אותך כמוני, אין. ופתאום הבן שלה עשה אפשי. הנה זה נכון. אין, אתה בלעדיי סמרטוט רצפה, תזכור. אתה כלום, ופתאום אפשי. וואלה, זה נכון. אז הוא קלט, כשהבן הזה כנראה הריח יותר מדי, כנראה טבק רחני על דם הריח, אז מה אמר? הלוואי, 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 השם ישמע אותי, ומה? שיקח אותך, פשי, אמר לו, הלוואי זה נכון. אמונה. לחיות באמונה. אומר רבנו בחיה, שנאת חינם באה מחוסר אמונה. חוסר אמונה באה מחוסר לימוד אמונה. יש פה מישהו שעשתה תואר, תואר ראשון, תואר שני, משהו? עשית תואר שם? עשית תואר? אה? בחול זכרת, זה מזויה, סתם. לא התעמת. אבל תגידי לי, תגידי, יש לי שאלה. כשאדם עושה תואר, נגיד, מה התואר שעשית? מה עשית? אופנה. בסדר, זה באופנה. עיצוב אופנה. כדי להיות בקיא בעיצוב אופנה צריך ללמוד. לעשות תואר, נכון? כאילו ככה זה משמע, משתמע ממך. יש פה מי שעשתה איזה תואר, לא באופנה? את צדיקה, מה? אז איזה תואר יש לך? חינוך? בסדר, תואר ראשון. בשביל להגיע לתואר בחינוך צריך ללמוד על זה? צריך לעבור מבחנים? אי אפשר לדעת בלי לעבור את זה, נכון? איך אפשר לדעת אמונה בלי ללמוד את זה? ושלומדים את זה יש מבחנים, שאוהבים את זה יש לך ביד אמונה. והספר הכי טוב לאמונה זה רבנו בחיה בן פקודה. חובות הלבבות. ויש עוד כמה, ברוך, יש לזה פירושים, מלא פירושים טובים. לדור שלנו שיהיה קל להבנה. הפירוש האחרון שאני ככה גברתי עליו זה לב טוב. ויש עוד פירושים טובים יש לבר של אמונה. ויש את הספר של הרב יעקב לוגסים, חי באמונה. איזה ספר. דבש. דבש. טוב, חי באמונה יום? מאלף שנה ללא אמונה. שערי חייו לא חיים כתוב. מה זה זה? מה? איך אתה תשמע לנו על קיצות חלקו שחוש? אדם שחי באמונה יום אחד. ספר לך, אתה אוהב את רבי נחמן. אני אתה מאלה שעפים באומן, נכון? לא, בסדר, טוב וקרוב. תקשיב. תקשיב, דוד שכפר, אני לא יכול לך. בן, שאלו את רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן, למה רבי נחמן חי 37-8 שנים? למה? אמר להם, אני אגיד לכם למה. למה הוא חי 38, אני אגיד לכם. לא, אבל זה לא קצר. הוא אומר, יש כאלה חיים 100 שנה. 100 שנה של חיים שאין להם חיים. רבי נחמן, כל יום שהיה חי, היה לו חיים כמו של 1,000 שנה. היה לו חיים באמונה. ושאתה חי באמונה, שום דבר לא מזיז אותך. שום דבר לא מעצבן אותך, לא מרגיז אותך. לא מרגיז, לא מרתיח אותך. לא מעציב אותך, לא מתסכל אותך. כדי שהכל ממנו. אז כל יום כזה עובר לך כמו 1,000 שנה. אבל כשאתה חי, שכל דבר מזיז אותך, ואתה חי 100 שנה, אין לך חיים אפילו של יום אחד. לומדים אמונה. בן כפרה עליך, אתה היית פה או לא היית פה? לך תלמד אמונה. יש רב שאתה אוהב אותו? תרשום אותו, נגיד אתה בוחש משך טלפון כשר או אמא לך. יש רב שאתה אוהב אותו, תרשום את השם שלו, הרב פלוני אלמוני. תרשום אחרי זה, אמונה וביטחון, לא אמונה. יצא לך מלא שיעורים שלך באמונה, תעשה לך פלייליסט. 30, 40, 50 שיעורים באמונה? תעשה בלופים. אתה תראה איך אתה קם בבוקר, ופתאום מתחילים דברים פחות להזיז אותך.
פחות הרוחות שבאים אליך, פתאום זה, פתאום שמועה, פתאום דיבור, זה דיבר עליי, זה אמר עליי. מה אתה אומר לה? פתאום אתה תראה לבד. דיבר, דיבר, מה, גלום, דיבר, השם דיבר. פתאום, אתה תרגיש פתאום שאתה מפרגר, שאתה מדבר עם עצמך. אבל המפרגר הזה, זה הכי טוב בעולם. מי האדם הכי מאושר? מי שיש לו דעת או אין לו דעת? מרבה דעת, מה כתוב? אתם חזקות בזה אתם, אה? שתרבח שם עולם. אבל זה נכון, היום בחורה בת 19, כבר בא לה למות, למה? היא כבר ראתה הכל בגיל 19. סבתא שלי בגיל 70 לא ראתה עוד כלום, רצתה עוד לחיות. היום מרוב שיודעים ויודעים ורואים וחווים, כבר בא להם למות בגיל 18 וחצי, עוד לפני זה. תדע לך דבר אחד. אם אתה תביא דעת של אמונה, יהיה לך כבר, לא תשים דעת למה יגידו עליך, ומה אומרים לך. לא. בוא תתרשי בו. זה החוכמה של התורה. לך תלמד אמונה. פתח שורים על אמונה. אמונה, אמונה, אמונה. איך אומרים? יש מזריקים חיסונים, אחרי 3 חודשים זה כבר פג תוקף, וגם חיסונים מודבקים. לך תזריק אמונה, צדיק שלי. אמונה תחזיק אותך. אמונה תשאיר אותך יציב. אמונה גם שצריך לבכות תעשה אותך שמח. איך מגיעים לזה? לומדים אמונה. הנה תראה סן כפר עליו, הכין פה שיעור. בא, נתן לי, עשה בשבילי, הביא את הצלם שלי. עוד מעט זה עובר עריכה בעזרת השם, עולה לכל הערוצים. פה היו פה מאות אנשים, עוד פעם זה יגיע, זה לאלפים ועשרות אלפים. מה, למה הוא השקיע את כל זה? לרפואה דוד בן מזל אבא שלו. אבל מה רוצה שכולם פה ללמד ביחד? אמונה. קשה. אבל זה חשוב. הכי חשוב היום. אספר לך משהו אחרון לפני שאני מסיים. הרב דוד אבוחצירא הקודש קודשים, שלח מכתב לרב שטיינמן זצ"ל. אמר לו מורנו ורבנו ועטר את ראשנו וגדול הדור, באר ואדם, מרמן ו... שאלה אליך, יש הרבה צרות בדור. נידות, גרדות, זה, גנבות, ריביות, שבתות, מה הם? מה ללמד אותם רבנו? על מה לעמוד בהם בשיעורים? מה לחזק אותם? כתב לו בנם של קדושים, רבי דוד הקדוש, טה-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 טה. ובסוף כתב לו לשאלתך, לשאלתך, תשובתי, אמונה. אם הם ידעו אמונה, יהיה להם קל לעבור וללמוד הכל. אתה רוצה שדברים יפסיקו להזיז לך? שתהיה יציב, שתהיה תמיד חייך, תמיד שמח. לא תמיד, אבל רוב הזמן. תלמד אמונה. כי אחרת כל דבר ככה אני אזיז אותך, יפיל אותך, ישבש אותך, יאפלק לך את המוח. התחזקנו קצת, תל אביב? כן, בן ג'וק, התחזקנו? מה אתה אומר, עיסן, התחזקנו קצת? כן, אהוב שלי, התחזקנו? כן, קהל קדוש, התחזקנו? כן. יופי. נשים, התחזקנו קצת, כן? נחיה באמונה? כן? מחר, הוא עזב אותי, ברוך השם שהוא עזב אותי. בא לי למות. מה יש לך למות? אני לא יכולה בלעדיו. מה יש לך אם הוא לא רוצה, לא צריך? לא, הוא אחד ויחיד. תגידי למה הוא הקדוש ברוך הוא, חנס. חי באמונה, לא רוצה, לא צריך. אבסורדי, אתה נראה לי עכשיו איזה חוויה. פרייר מי שעזב אותך להאמין לי. פגל, כנראה אין לו אמונה. אי אפשר. אם אחד חי באמונה והשנייה לא חי על אמונה, זה מוות, זה שריטות. הוא עכשיו אומר זה, יש לי זוג, אין לי זוג כזה. היא הייתה אומרת, אני לא סובבת אותך! הוא אמר לה, זה לא, זה השם. אני שונאת אותך עוד יותר! גם השם. הייתה משתגעת. היה אומר לי, הרב, אני כבר לא יודע, אני חי באמונה או שחי בשיגעון, אני לא יודע, הרב. תראה, אתה חי באמונה, אתה... רק את השיגעון אתה לא חייב לחיות. עכשיו היא צועקת עם הקירות, עם עצמה. זאת עם אבסוטה שם, משתבר כזה מעולם. נראה לי לפני השיעור נתנה צעקה למישהו גם. השתבר שם עולה. תל אביב, יא חביבי, תל אביב. השם מברך אתכם בכל הברכות. שלושה דברים לפני שאני יוצא. דבר ראשון, תודה רבה על הזמנת השיעור של סן אהוב שלי. שתמיד תומך, סייע, עוזר. והיום ביקש את השיעור הזה ללמד אמונה, רק אמונה. ואני השתדלתי לבוא להכין שיעור באמת. באמת, דרשתי אותו אתמול בחולון,
דרשתי אותו היום בבית שמש, דומה לזה, כן, אין שיעור דומה זה לזה, אבל שעכשיו אני פה מצולם, אז זה שיעור שאני דורש מצולם בנושא הזה, ואני מקווה שזה באמת היה שווה להגיע לשיעור הזה. אז אני רוצה להודות לסן שהזמין אותנו, לכם שהייתם כאן ונשארתם ושמעתם והתחזקתם, במיוחד לזאת שאיפה היא, רבנו בחיה, האישה הזאת, איפה היא? הנה, הצדיקה, זה השם ברך אותה. כן. לאמור צדיקה, כן, מקודם גם נחשו לך שאת כזו, מכינה, בשלת, כל המטעמים. אה, השתבח שמו נעד, אה. אין, אני... אה, יש לה לב גדול, השתבח. אין, עם ישראל קדושים, קדושים, ישראל. אז תודה רבה לכם שהייתם פה, סן, תודה שהזמנת אותי. מי שרוצה לעשות מה שעשה סן, להזמין שיעור תורה, בכל נושא שהוא יבקש, או נושא שאני אבחר אותו, מי שרוצה להזמין שיעור לבית כנסת, לבית, לכל מקום, רוצה להזמין שיעור תורה, מצולם, לא מצולם, איך שהוא רוצה, מה שהוא רוצה, 052-977-1033. לימור, יש לך הכל, יש לי שאלה, למרות שיש לך הכל, יש לך בי כחול? אין לך, שאתה אומר שאומר לך. לא, אני יודעת, יש לי אמונה מאוד חזקה בכלל. יש לך בי כחול. תגיד לי, מה אתה, בן שלה? מה אתה בשבילה? גידלה אותנו, מה זה? גידלה את כולו פה, את כל הילדים. יש לי פעל הבית. אה? אה, כן? הבן של לימור פה, השם ברך אותו בעזרת השם. איזה אמא, כמה צריך להעריך אמא כמוך. כמה צריך לאהוב אמא כמוך. אמת. אני רוצה להגיד לך משהו. אני חייב להגיד לך משהו, לימור צדיקה. אין, אין, את עכשיו מדליקה אותי לעוד שיעור. אני אין לבה, אני לא אומר אנשים לבי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. תחבל את הטלפון באמא שלך, תחבל. בן, אמא לימור פה, שתו הכל. רגע, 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 פשוט אומר. תקשיבי. הבאתי פה ספר, האמא והבן. ספר שכל מי שקרא אותו בחה את החיים שלו. לא היה אחד שלא בחה מהספר, לא השאיר עין יבשה הספר. הסיפור הכי מרגש מהספר הזה, יש מלא מרגשים. אין תגובות, אלפים אלפים מגיבו לספר. אין אחד שרגעו, מוסלמים קונים אותו, נוצרים קנו אותו מאיתנו. תקשיבי, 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 זה הספר. הספר הזה עשה מהפך. מי שהכניס אותו לבית והקריא אותו לילדים או קרא בעצמו, לא היה אחד שלא בחה מהספר. תקשיבי, תקשיבי לי. תקשיבי לי. אבל הסיפור הכי מרגש היינו בבאר יעקב, שיעור על אימא. הכין אותו חיים ניגרים, הרוב שלי, איבד את אמא שלו, בשנה וזה, איבד ערבים. תקשיב, סן. יצא, בא הבחור מבוגר, קנה את הספר. לא ידעתי שהוא קנה את הספר. בן 76. אחרי כמה ימים, אחרי יומיים, שלוש, נסה להשיג את הבת שלי. לא מצליח להשיג. עבר שבוע, לא הרפה, השיג אותו. והיא אומרת, תודה שענית לי, תודה שהשגתי אותך, אני חייב להגיד לך משהו, בוכה בטלפון, בן 76, לימור. תקשיבי, לימור, בן 76, בוכה, מסכן, בוכה. אומרת לה, למה אתה בוכה, מה קרה? אומר לה, אני בן 76, 21 שנה אחרי שקברתי את אמא שלי, שהייתי בן 55. ואני רוצה להגיד לכם, שתגידו לרב, שב-55 שנה שהייתי חי והייתה לי אמא, לא הרחתי אותה. ואחרי הספר הזה, לקחתי את הספר לקבר שלה, שמתי לקבר, ואחרי 21 שנה, שלא הייתי בבית העלמין של אמא, ביקשתי ממנה סליחה. לצערי, רק הורים טובים ילדים לא מעריכים. הורים מזבלה, ילדים מעריכים אותם. יש לי איזה ילדה אחת שאבא שלה נטש אותה, שהייתה קטנה. כל הזמן בוכה שהוא יחזור. ויש לי איזה ילדה אחת שאבא שלה לא עזב אותה לרגע. וכל שני אומרת, אולי אתה מציק לי, תעזוב אותי. לא מעריכים. דעת מתי מעריכים? רק שמעריכים. המדרש אומר, אמא מוכנה למות למען הבן שלנו. בן אפילו לא מוכן לחיות למען אמא שלו. אני מאמין שזה לא קרה מצליח. סליחה, אני מאמין שהאמא שלך בעיות אותך, חוות אותך. אם לא, אוי ואבוי, אישה כמוך שתבח שם עונן. אז מי שרוצה ספר בעזרת השם, יכול בעזרת השם פה לרחוש מהחבר'ה שלי, מהצוות פה, לרחוש את הספר הזה בעזרת השם. דבר שלישי ואחרון, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב בתל אביב, אנחנו בזמן האחרון הרבה בתל אביב שתבח שם עונן. רמת גן, חולון, בואי נדברי במקום מיקרופון. אני יושבת ראש העמותה שלך בלי כיסוי ובלי פאה. יש תלבר שמולד. אז מי שרוצה לדעת מתי שיעורים שלי, איפה יש שיעורים, כתובות, פלקטים, רחובות, שעות, הכל? שיתנו אליי. מי זה הבן שלך פה? איפה הבן שלך פה? אתה?
איזה אימא יש לך, אחת בדור. מי שרוצה לדעת מתי אני איפה, אני 050-63-222-63. ישמור את הטלפון בזיכרון, ישלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, תהיו מעודכנים. בסדר? תודה רבה, זה המפרשים שלי, יש לי פה מפרשת לשיעור, קהל קדוש מר קצדים. לא נבין, לא נדע. אין, יהיה תזור הרגוע כפרה, אין. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. בעזרת השם, כן. עכשיו אני מבין, עכשיו אני מבין למה לא נרדם בלילות, אמו. שתבח שם עולד, אני שמח שיש לי חלק בזה. איזה קהל, התחזקנו בנות, התחזקנו? כן? הפתק, כן. אז רגע, קודם כל השיעור הזה כולו מוקדש לרפואת האבא של סן דוד בן מזל. ולרפואת דניאלה בת אהובה, רפואה עדן, חיה בת כוכבה, שחולה במחלה ותתרפא במהרה, אמן. ואליהו בן זוהר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זקוצר. ולפיכך בן תורה מצוות שלמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.